טוב, שלום לכולם, בואו נמשיך. אני רוצה לסכם לכם בכמה מילים את הניסוי שדיברתי עליו מקודם, עם הגלאי אלקטרוני וניסוי שני הסדקים. אם מודדים את הזוויות בהן יש מקסימום עוצמה של האלקטרונים, ושוב לעוצמה מתכוונים כאן כמות האלקטרונים שמגיעה ליחידת זמן המגיעים לגלאי, נמצא שהן מתוארות על ידי הקשר המתקבל מהתאבכות גלים אלקטרומגנטיים. זה D, מה שכתבתם מקודם, שווה N למדה. D סינוס תטא זה N למדה. הערה, אם שולחים אלומת אלקטרונים בעוצמה נמוכה, כך שאלקטרון אחד מגיע בזמן מסוים, כאילו לשני הסדקים מגיע אלקטרון אחד. עדיין תתקבל תמונת התאבכות של ניסוי יאנג. של ניסוי יאנג. וזאת מכיוון שהאלקטרון הוא גל, כמו הפוטון. כאילו אפילו אם אלקטרון אחד מגיע, כן? עדיין אני אקבל תמונת התאבכות, כי הוא מתנהג, הוא בעצמו גל. אז אני יכול להסתכל עליו כחבורה של גלים קטנים, או סופרפוזיציה של גלים קטנים, ועדיין אני אקבל תמונת התאבכות. יש כל מיני תופעות מעניינות בקוונטים, שהרבה פעמים, כאילו, מנסים לתאר מה ההסתברות למצוא חלקיק במקום מסוים, אז מגלים שהוא יכול למצוא, סליחה, בשני מקומות שונים באותו זמן, בהסתברויות מסוימות כמובן. אז זה מה שרציתי לסכם כאן. ואז אני אכתוב כמה קשרים על האלקטרון כגל. אז קודם כל אורך גל דברולי, למדה שווה h חלקי p, זה אורך גל שלו. והתיאור מתמטי הוא ניתן על ידי משוואת גלים. ניתן על ידי פתרונות משוואת הגלים. משוואת הגלים, ראיתם את זה בפיזיקה 2, ומי שלמד מדח, משוואות דיפרנציאליות חלקיות, אז בטח גם ראה את זה שם. אז d בריבוע y ל-dx בריבוע שווה ל-1 חלקי v בריבוע d בריבוע y ל-dt בריבוע. כן, אז אם החלקיק הוא גל, גל אנחנו מגדירים כהפרעה, היא מתקדמת במרחב במהירות מסוימת v, שזה בעצם המהירות של החלקיק.
והפתרון אנחנו יכולים לתאר אם ניקח למשל גל הרמוני, שהוא חד ממדי, כי המשוואה שרשמתי כאן היא חד ממדית. אז זה y0 קוסינוס kx מינוס אומגה t, זה גל שמתקדם ימינה, ואם רוצים לרשום משהו תלת ממדי, אז בואו ניקח משהו כזה, פסאי של r ו-t, אני פשוט לא רוצה לקרוא לזה בשם y, x או z, אוקיי? פשוט פסאי הפרעה כלשהי, אנחנו גם נשתמש באות הזו גם אחר כך, בואו נעשה פסאי כזה גדול, אז זה איזשהו אמפליטודה a, כפול e בחזקת i, k וקטור דוט r, מינוס אומגה t. כאשר k זה וקטור הגל, גודלו זה 2 פאי חלקי למדה, אורך הגל של החלקיק, r זה וקטור המיקום של החלקיק, אומגה זה תדירות, שזה 2 פאי חלקי t או 2 פאי f, ו-t זה הזמן. i זה i, זה שורש מינוס 1. אוקיי? Okay? a זה אמפליטודה. זה תיאור מתמטי לגל. כלומר, זה אומר, בגלים אלקטרומגנטיים ידענו שזה צריך להיות פה שדה חשמלי או מגנטי, איך שתיארתי מקודם בניסוי. אם זה חלקיק, אז מה פונקציית הגל שלו? אנחנו נגלה כשנתקדם לשם, למשוואת שרדינגר, שזה המשוואה הדיפרנציאלית שפתרונה הוא פסאי הזה. אוקיי, okay, יופי. אז אני רוצה שתזכרו ש-K זה 2 פאי חלקי למדה, למרות שהזכרנו את זה כמה פעמים בקורס. זה 2 פאי F או 2 פאי חלקי T. אז זה תדירות מרחבית, גם קוראים לזה ה-K הזה. כל כמה פעמים הגל חוזר על עצמו בתוך 2 פאי. טוב, אני חושב שזה הזמן לעבור ל... אני רק ארשום דבר אחד כהערה, ואז אני עובר לאחת המסקנות היפות של האופי הגלי של החלקיקים, שזה עקרון הוודאות של הייזנברג. אבל בואו רק נרשום את מה שאמרנו מקודם על ההסתברות. הפסאי בריבוע, כן, פרופורציונלי לצפיפות ההסתברות, למצוא את החלקיק ביחידת נפח מסוימת. אוקיי, אנחנו נחזור ונגיד את זה הרבה פעמים, אבל אני רוצה לפני שנמשיך הלאה, אז לתת את זה. טוב, יופי. אז בואו נתחיל באמת עכשיו את העיקרון אי-הוודאות של הייזנברג. עיקרון אי-הוודאות של הייזנברג. אז עיקרון אי-הוודאות כאן זה אי-הוודאות במדידה של הגדלים הפיזיקליים השונים, עבור חלקיקים, עבור מערכות. אנחנו תמיד חשבנו שבפיזיקה קלאסית, אם יש לי אי-וודאות, זה בגלל הניסוי עצמו. כאילו, זה בעיה בסיסטם הנתון. אני פשוט תמיד יש לי אי-וודאות במדידה במכשיר, בסרגל, בסטופר, במחשב. וזה לא מהטבע עצמו. כאילו, לפי הפיזיקה הקלאסית, אני חושב שניתן להגיע לרמת דיוק אינסופית, בהינתן מכשור אידיאלי. המסתבר שזה לא המצב. כי הייזנברג, שזה היה חכם מאוד, אחד המייסדים של תורת הקוונטים, יחד עם שרדינגר, לא לבד, כן, אבל הם שני המרכזיים בתחום כאן, בקוונטים, הוא הראה שאי-הוודאות היא מובנית בתוך הטבע, בחלקיקים עצמם, במדידה עצמה. כאילו, זה טבעי לקבל אי-וודאות. אי-וודאות במה? אם אני מתכוון למדוד מיקום ותנע בו זמנית, אז יש לי אי-וודאות. אני זורק את הטוש הזה למעלה, או יש לו מיקום מסוים למעלה, ויש לו גם תנע.
אז אם אני מודד בו זמנית, באותו רגע T, את ה, גם המיקום וגם התן העקבי, אז יש לי אי ודאות או אי דיוק במדידה. אותו דבר גם אם אני מתכוון למדוד את האנרגיה של החלקיק וגם את הזמן. אז גם אנרגיה וזמן, זה גם יש אי ודאות עם זה, וגם אפשר להרחיב את הדיון כאן לתן הזוויתי וזווית, שזה המיקום הזוויתי של החלקיק או של המערכת. אוקיי, אז בואו נסכם. כאשר מודדים מיקום או מהירות של חלקיק ברגע מסוים, אי ודאויות ניסיוניות מופיעות במדידות. לפי המכניקה הקלאסית, אין הגבלה על אי הוודאות במדידה. במילים אחרות, ניתן למדוד עם דיוק אינסופי. מתורת הקוונטים מסתבר שאי אפשר למדוד בו זמנית, לשים לב, בו זמנית מהירות חלקיק ומקומו עם דיוק אינסופי. כן, תורת הגוונטים זה התורה בפיזיקה שמתארת כל חלקיק כמו גל, אז היא מייחסת לו פונקציית גל מסוימת שהיא מכילה את כל המידע עליו. אז משם אפשר להבין, כן? צריך להוכיח את זה. אנחנו לא מוכיחים בקורס הזה מתמטית, כי זה דורש כאן אופרטורים ופעולות שלומדים אולי בקורס קוונטים אחד, אבל לא כאן. כאילו אפשר להוכיח את העיקרון עצמו של הייזנברג. והסיבה היא, זה האופי הגלי של החלקיקים, שמתנהגים כמו גלים, אז יש לי אי ודאות כזו. אוקיי, אז בואו נכתוב. ב-1927, הייזנברג הגדיר עקרון אי הוודאות. אם קיימת אי וודאות במדידת המיקום של חלקיק, דלתא X ואי ודאות במדידת אתנה הקווי, כמובן באותו זמן וכיוון, כאילו אותו זמן ואותו כיוון, אז זה דלתא פי איקס נסמן. כן, אם זה דלתא איקס ואותו כיוון, אז זה דלתא פי איקס, כי תן לזה וקטור. אז מכפילת שתי אי הוודאויות
לא יכולה להיות קטנה מ h בר חלקי 2. זהו, נגמר כאן. אז מתחיל כאן. אוקיי? ואז אפשר לכתוב כאן שדלטה x כפול דלטה px זה גדול שווה h בר חלקי 2. זה מה שכתוב כאן, לא יכולה להיות קטנה מ-h בר חצי. כמובן גם בכיוון y. אז דלטה y כפול דלטה py זה גדול שווה h בר חצי. ודלטה z כפול דלטה pz זה גדול שווה h בר חצי. כשהתחלתי להסביר, אני אמרתי גם שעל האנרגיה יש גם אי ודאות אם זה נמדד יחד עם הזמן עצמו, למדוד זמן. אוקיי? אז בוא נרשום כאן דלטה E מוכפל בדלטה T, זה גדול שווה h בר חלקי 2. ואני רוצה להוסיף גם כאן על התנה הזוויתי שדלטה L מוכפל בדלטה תטא, אז זה גם גדול שווה h בר חלקי 2. מאוד חשוב לבדוק יחידות, כי אני לא סתם מכפלים ומשווים ל-h בר, כי h קבוע פלנק מחולק בשתי פאי זה h בר, זה יש לו יחידות של תנה הזוויתי. אז יש לי פה מיקום ותנה קווי, זה r כפול p. מיקום כפול תנה קווי זה תנה הזוויתי, כאן וכאן. פה זה אנרגיה, אנרגיה כפול זמן זה גם תנה זוויתי. אנרגיה חלקי זמן זה הספק, לשים לב. אוקיי? אז אנרגיה כפול זמן זה ג'ול כפול סקנד, שזה יחידות של קבוע פלנק. זה יחידות של תנה זוויתי. אוקיי? פה יש לי תטא, תטא זה רדיאנים, אז זה לא יחידה MKS או משהו כזה חשוב לי ליחידות הפיזיקליות. אוקיי? אז זה חסר יחידות מבחינתי. אז תנה זוויתי, תנה זוויתי. טוב מאוד. אני אוסיף כאן שהעיקרון נובע מהמבנה הקוונטי של החומר. וזה קשור כמובן לאופי, האופי הגלי. אופס. טוב. טוב, אז בואו נעשה דוגמאות. דוגמה. מודדים מהירותו של אלקטרון
מקבלים 5,000 מטר לשנייה. עם דיוק של 0.003%. חשבו את האי ודאות המינימלית בקביעת מיקום האלקטרון. נניח שהאלקטרון נע בכיוון X. אוקיי, אני מתחיל משאלה פשוטה שאפשר להציב בנוסחה ולקבל, אחרי זה נעשה משהו יותר רציני. אז דלטה PX, אי הוודאות בתן עקבי, זה שווה M כפול דלטה VX. כן, אני לא מדבר כאן על אי הוודאות במסה. אוקיי? וזה שווה ל3.10-5 MVX. למה 3.10-5? כי יש לי פה 3.10-3 ו-100%. כי צריך להכפיל ב10-2. אז זה 3.10-5 מ-MVX, כאשר VX זה המספר הזה, והמסה זה של אלקטרון. יש לי את הכל בעצם כאן. עכשיו, דלטה X, אני יודע שזה גדול שווה H בר חלקי פעמיים דלטה PX. זה עיקרון אי הוודאות של הייזנברג. אז זה שווה H בר לחלק 2 כפול 3.10-5 M ו-X. ואז אם מציבים את המספרים, מקבלים 3.86 × 10⁴ מטר, או פשוט 0.386 מילימטר. אז זה אי הוודאות בקביעת מיקום האלקטרון לפי עקרון אי הוודאות של הייזנברג, וזה אי ודאות שאנחנו לא מדברים כאן על אי דיוק מהמכשור שיש לנו, אלא משהו טבעי, שאנחנו לא יכולים לדייק יותר מזה. הדלטה PX זה נתון לי כאן, ואז הדלטה X הוא נקבע לפי עקרון אי הוודאות, שזה H בר חלקי פעמיים זה. אז כאן כתבו לי אי הוודאות המינימלית, אז יש פה גדול שווה. אז כשזה שווה זה המינימום. אוקיי? טוב, זה גדול שווה זה, שזה שווה לזה, לזה ולזה. אז אי הוודאות המינימלית זה המספר כאן, 0.4 בערך מילימטר. חצי מילימטר זה כמו רגל של נמלה קטנה. כן, זה לא, לא רע. אוקיי, בואו נעשה עוד דוגמה. כן, אני רוצה כאן להעריך את האנרגיה הקינטית של אלקטרון בתוך אטום. האנרגיה הקינטית של אלקטרון בתוך האטום. אוקיי. טוב. אז בואו נסמן את רדיוס האטום, פשוט RA. אוקיי, אני רוצה שאם אלקטרון נמצא בתוך אטום, מה סדר גודל של האנרגיה הקינטית שיכולה להיות לו, ואז אפשר גם להעריך את המינימום, האנרגיה הקינטית המינימלית שיכולה להיות לו בתוך האטום. לפי עקרון הוודאות של הייזנברג, אני לא הולך לעשות פה אולי פונקציה ולגזור אותה, לקבל מתי יש מינימום, כי אני לא מניח כלום, לא מניח פה מודל בור או משוואת שרדינגר או משוואה אחרת. איך שאתם רואים, אני אין לי כלום.
מלבד מעקרון הוודאות של הייזנברג. אוקיי, אז אי הוודאות בידיעת המיקום של האלקטרון דלתא X זה מסדר גודל RA. זה כמו אי הוודאות רמת הדיוק ולמצוא את המיקום שלי כאן בחדר. אז אני יכול למצוא ליד הדלת, ליד החלון. אז זה לכל היותר, או בממוצע, זה הגודל של החדר, או חצי מזה, נניח. אז הייתי אומר שדלתא X שלי זה L, כאשר L זה רוחב הכיתה. אז גם כאן, אז זה דלתא X זה שווה ל-RA. זה סדר גודל של אי הוודאות במיקום. נחשב את האנרגיה הקינטית של האלקטרון בעזרת עקרון אי הוודאות. אוקיי, אנחנו יודעים שדלתא X כפול דלתא PX זה גדול שווה H בר חלקי 2. אוקיי, אנחנו יודעים גם שדלתא PX, כן? לפי, כאילו אם למדנו, לא יודע, בקורס של הסתברות וסטטיסטיקה או קורסים אחרים, מדברים על החישוב של האי-וודאות או השונות, הווריאנס, סטיית תקן, אוקיי? אז זה שורש של הריבוע של הגודל ואז ממוצע מינוס הממוצע של הגודל וכל זה בריבוע. אוקיי, אז זה בעצם הביטוי לחשב את האי-הוודאות בתנע הקווי או בכל גודל אחר, תלוי מה נתון לי עליו. אם נתון לי הממוצע שלו, אז אני יכול להשתמש בנוסחה הזו. כאן למשל לא הייתי צריך, יש לי את הדלתא X כבר מוכן, זה הגודל של המערכת. הממוצע של זה זה פשוט אפס. אם אני פשוט קובע שהמרכז של המערכת זה אפס מינוס חצי L ו-L חצי, אז זה אפס הממוצע. אוקיי, אז אני רוצה כאן להסתכל על תנע קווי לפי הסטיית תקן. ואז אני מזכיר לכם ש-P ממוצע זה שווה 0. התנע הקווי הממוצע של חלקיק לחוד בתוך מערכת הוא 0. כי הוא לחוד בתוך המערכת, הוא לא יכול אחרי כמה זמן להופיע מחוץ למערכת. התנע הקווי שלו הממוצע 0 כי זה וקטור. זה כמו מהירות ממוצעת שלי כשאני מסתובב כל הזמן בכיתה כאן, זה 0. אז התנע הקווי הממוצע הוא גם 0 שלי כאן. אוקיי, אז התנע הקווי הממוצע של האלקטרון בתוך האטום זה גם 0. ולכן זה אומר שדלתא PX זה שווה לשורש של P בריבוע וממוצע. אוקיי? טוב, בואו נראה איך אפשר להתפרנס מזה. אנחנו יודעים שהאנרגיה הקינטית EK הממוצעת זה התנע הקווי הממוצע, כן? התנע הקווי בריבוע ממוצע חלקי פעמיים M. זה פשוט הנוסחה לאנרגיה קינטית שזה P בריבוע חלקי שניהם. אז אני עושה ממוצע על שניהם. אוקיי. ולכן זה אומר ש-EK ממוצע זה שווה לדלתא PX כל זה בריבוע חלקי 2M. לשים לב, זה סתם סוגריים פה, לא, זה מהמשולשים האלה, זה למצע את הגודל. זה, אני פשוט מכיוון שזה דלתא P, אז הכל בריבוע חלקי פעמיים ME. ואנחנו יודעים את זה, כן? זה מה שכתוב לי כאן. דלתא P זה שווה לשורש. לשים לב שאני עוד לא השתמשתי בעקרון הוודאות של הייזנברג שזה זה. אני חישבתי ליחוד דלתא X ודלתא PX, הבעתי אותו בעזרת התנע הקווי בריבוע, ואז עכשיו אני אשתמש בעקרון הוודאות. אז אני חוזר לדלתא X בריבוע כפול דלתא PX בריבוע, זה גדול שווה
h בר בריבוע חלקי 4. כן, אני העליתי את זה בריבוע. יש לי דלטה x שזה ra, דלטה px זה קשור ל-ek, ואז מכאן יהיה אפשר להעריך את ek. זה תרגיל נחמד ששווה מאוד להבין אותו, ויש הרבה תרגילים כאלה. אבל אתם רואים שפה, טוב, בואו נציב את זה. ra, לפני שאני אתן הערות, אני אציב, ואז יש לי כאן p בריבוע ולמצע, גדול שווה h בר בריבוע חלקי 4. כי דלתא px בריבוע זה p בריבוע מכאן. אני רוצה פה אנרגיה קינטית, כי זה מה ששאלו אותי. אנרגיה קינטית. אז אני מחלק את זה בפעמיים m, ולכן גם כאן. אוקיי? ואז אני מקבל ש... EK, טוב, כל זה בעצם, זה EK, אנרגיה קינטית ממוצעת. ממוצעת, כן. אוקיי, אז EK ממוצע, מה שאנחנו מקבלים מכאן, זה גדול שווה H בר בריבוע חלקי 8M RA בריבוע. יופי. גם מי שזוכר אולי מפיזיקה 1, שזה תן עזוותי בריבוע חלקי 2ML בריבוע או R בריבוע, בפוטנציאל אפקטיבי. אבל לא חשוב. האנרגיה הקינטית קיבלתי שזה הביטוי הזה. אז זה המינימום שיכול להיות. כאילו, EK זה גדול שווה מזה. אתם יודעים לחשב את זה, כי H בר זה H חלקי 2 פאי, ו-M זה מסת האלקטרון, ו-RA זה גודל האטום, שזה 1 אנג'סטרום, או חצי אם אתם רוצים, לא חשוב, סדר גודל. אוקיי, אז אפשר להציב את המספרים, ולקבל שזה סדר גודל של 1 אלקטרון וולט. כאילו, כמה אלקטרון וולט או 1 אלקטרון וולט, זה לא חשוב. וזה יפה מאוד. אנחנו זוכרים, אטום המימן למשל, האלקטרון בתוך האטום, כמובן זה אנרגיה קינטית, לשים לב. חישבתי שם את האנרגיה הכוללת, הגדולה ביותר בערך המוחלט זה היה 13.6, בערך המוחלט, אבל זה מכנית, שניתן להפריד, לחלק לקינטית ופוטנציאלית. אז ברור שכל אחד, לפי המשפט הווריאלי, יש משפט כזה בפיזיקה, ששתי אנרגיות בממוצע מאותו סדר גודל, שוות, הקינטית והפוטנציאלית. אז זה פשוט סדר גודל של האנרגיה הקינטית של אלקטרון בתוך האטום, זה יפה מאוד, אני לא השתמשתי כאן במשוואות תנועה, לא עשיתי פה שרדינגר, לא עשיתי פה מודל בור, שמודל בור אפשר, כאילו יכול לתת לי את האנרגיות. עשיתי כאן רק את ההגדרה של עקרון הוודאות, יישמתי את זה לאטום, אפשר לעשות את זה לגרעין, למולקולה. אולי בפעם הבאה נעשה לגרעין ונראה מה סדר גודל האנרגיה של חלקיק, או שזה נוקליאון, חלקיק בתוך הגרעין. זה יצא אחד, כאילו סדר גודל של אחד מייב, מגה אלקטרון וולט. זהו להיום, תודה רבה ולהתראות.